שלום, שמי ערן. בבוקר אני עובד בתור מוביל פיתוח בחברת סטארט-אפ. בלילה גם, אבל בלילה אני גם עושה דברים אחרים. אני משורר ואומן רשת, כשאני לא מתכחש לשורשיי כתוכניתן. זאת אומרת, אני כותב שירים, אבל מתוכנתים. הפרויקט האחרון שלי זאת גרסה בעברית לאלייזה, הפסיכיאטר האלקטרוני שדוד אבידן כתב ספר של שיחות איתו, ובאמת דוד אבידן קיבל השראה מאנשי מדעי המחשב. אנשי רוח מקבלים השראה מאנשי מדעים, אבל היום אני רוצה לדבר על הכיוון ההפוך שקורה בשנתיים האחרונות ביתר סט, והוא שאנשים ממדעי המחשב ואנשים של תרבות רשת מקבלים את ההשראה שלהם דווקא ממשוררים. והסיפור כאן בגדול הוא סביב הווירליות. כמו שכולם יודעים, מאוד קשה לדעת מה הופך מם למם טוב, קשה לדעת מה מביא לווירליות, ואנשים מחפשים הסברים בכל מקום, ואחד ההסברים נמצא בתיאוריה ספרותית שנקראת unoriginality, חוסר מקוריות, ובשנתיים האחרונות, במיוחד אדם בשם קנת גולדסמית, ששני ספרים שלו אתם יכולים לראות במצגת, הוא בן אדם שמזמינים אותו להרבה הרצאות, והתחום הזה הפך להיות לחם יחסית. יש כמה buzzwords חדשים, unoriginal, uncreative, against expression. והסיפור הוא שבניגוד לעבר שבו סטארט-אפ מצליח, היה צריך פשוט רעיון מבריק ומקורי, עכשיו זה לא עובד ככה, אנחנו צריכים רעיון שיגיע לקהל, ושהקהל ישתף אותו הלאה. המילת המפתח היא שיתוף. וכמו שאמר המשורר האמריקאי צ'רלס ברנסטין, אני כל כך אוהב את המקוריות, שאני משתף אותה הלאה. וככה נוצר מצב של חוסר מקוריות. הממים המצליחים, היצירות המצליחות, הן אלה שיותר אנשים משתפים. וכדי שהרבה אנשים ישתפו את אותו הדבר, האנשים עצמם, כמו היצירות, צריכים להיות במידת מה לא מקוריים. אז אני רוצה לדבר קצת בשבחה של היצירה הלא מקורית, בזה שאני אשווה את מה שיש לנו בעידן האינטרנט למה שהיה לפני. לפני היה לנו עידן של טלוויזיה, שמי שעשה את השאר בשבילנו היה גורמים מסחריים או גורמים פוליטיים ששלטו בערוצי הטלוויזיה. יכולנו לשלטט בין ערוץ אחד לערוץ שני, אבל מי שקבע את התוכן היה אנשים אחרים, בדרך כלל גופים גדולים. יכולת ההתערבות שלנו שאפה לאפס, ויש עבודה משנת 75 של האמן נאם ג'ון פייק, שקוראים לה מגנט טיווי, יצירה לא מקורית. הוא לקח טלוויזיה, לקח מגנט, שם את המגנט על הטלוויזיה והתחיל לשבש את אותות השידור, כי זאת הדרך היחידה שלנו להתערב במסרים שמנסים להעביר לנו ולצקת בנו. בעוד שמן הצד השני, אם מסתכלים על המם הכי חם באמריקה בשנת 2012, זה מם שנקרא Ain't Nobody Got Time For That. הוא מדבר, למעשה מה שקרה שם זה שאישה אמריקאית היה שריפה ליד הבית שלה כשהיא הלכה לקנות פחית קולה. בא צוות צילום של טלוויזיה מקומית והתחיל לראיין אותה. היא נתנה רעיון צבעוני, עדיין תחת הלם השריפה. והיא אמרה גם את המשפט, Ain't nobody got time for that, ואחרי שבוע לא היה ילד באמריקה שלא הכיר אותה, היו רמיקסים בנוסח נוי אלו שאנחנו מכירים כאן, שהלחינו את הרעיון שלה, היו תחרויות שילדים העלו ליוטיוב קליפים שהם מחקים אותה, ממים אינטרנטיים בצורת הבדיחות הוויזואליות, היא הפכה להיות האישה הכי מפורסמת בארצות הברית, שכמובן כולם צוחקים עליה, אפילו קמפיינים שיווקיים, חברת RC, רויאל קראון, אלה שעושים את RC קולה, הביאו לה מסעית שלמה של פחיות כדי שהיא לא תצטרך לצאת למקרה שתהיה שריפה. אז מה שקרה זה שממצב שלא הייתה לנו יכולת להתערב, יש לנו חומר גלם, שכל דבר הפך להיות לחומר גלם בעיני היוצר. המודל הזה של יצירה לא מקורית מתייחס לאינטרנט בתור סערת שלגים או סופת השלג. אנחנו יודעים שלכל אחד מאיתנו וכל יצירה שלנו היא ייחודית. אין שני פתיתי שלג שהם אותו דבר. וכשאני רואה סופת שלג, אני מיד רוצה
ללכת עם האישה לחלון, לצאת לפייר אסקייפ, לעלות על הגג ולהצטלם כשאנחנו מתענגים על כל פתית שלג. אבל כשהסופה מתחילה להצטבר, זה כבר לא מעניין אותי איזה פרט הוא ייחודי ואיזה לא. הדבר החשוב יותר הוא הסופה עצמה, המצבור, הכלל, הרוח הזאת. וזוהי רוח התקופה שלנו, רוח של המון מידע שנושב, ואנחנו בדרך כלל לא יודעים איך להתמודד איתו, האם לספוג אותו, האם להתנגד לו, האם מי שמנסה להעביר לנו את המסר הוא מישהו שיש לו אינטרס כלכלי או אחר שיפגע בנו בסופו של דבר. הראשונה שעלתה על העניין הזה היא דווקא מבקרת ספרות אמריקאית אגדית בשם מרג'ורי פרלוף. מרג'ורי פרלוף התחילה לעשות ניסויים בשירה מבוזרת, עוד לפני שהיה אינטרנט, או שהיה, אבל לא כל כך מפותח, בשנות ה-80, והיו לה פקסים וטלפונים ומשוררים בכל העולם. בשנת 91 היא קובעת משפט היסטורי, זירתו של המשורר היא העולם האלקטרוני, אבל לפני 30 שנה לפני הווירליות, היא אומרת שמה שאנחנו צריכים לעשות כיוצרים, זה מה שנקרא moving information. moving information, אפשר לתרגם את זה במספר צורות. זה מידע שהוא נע בעצמו, זה הנעת מידע, אבל moving באנגלית זה גם מרגש. מידע מרגש. למעשה היא חוזה כאן את כל עולם הווירליות בזה שהיא אומרת שאנחנו צריכים להתרכז במידע שהוא יהיה כל כך מרגש שהוא יניע אנשים להניע את המידע הלאה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על חוסר המקוריות. ואני רוצה לשאול מי בקהל מכיר את האיש הזה? אף אחד לא הצביע. אני אתן לכם את השם שלו. מי מכיר את יעקב סמירנוף? אחד מכיר. סמירנוף הוא לא השם האמיתי שלו, הוא לקח אותו מהוודקה. יעקב סמירנוף הוא קומיקאי אמריקאי מחבר העמים, שהבדיחה המפורסמת שלו היא In America you can always find a party, in Soviet Russia party always find you. וזה הפך בארץ וגם בעולם למם טקסטואלי שנקרא ברוסיה סובייטית, אומרים משפט ואז אומרים ברוסיה סובייטית והופכים את הסדר שלו. משתמשים בזה בכל מקום, אבל העובדה היא שהיצירה היא לא מקורית, un-original, כי אנחנו לא יודעים מי המקור, מי ה-origin, המקור הוא שולי. אף אחד כאן לא מכיר את יעקב סמירנוף, אף על פי שבאמריקה הוא די ידוע. אני רוצה לתת, לא יודע כמה רואים את זה, אני אספר את זה בכלליות, דוגמה אחרת. עיתון הארץ עבר למודל של תשלום אתמול, ומיד האנשים בפייסבוק, בפייסבוק סטן, התחילו להגיב לזה, וכאן אנשים מהשמאל רצו להתבדח על חשבון ישראל היום. אבגד יבאור אומר שלאור הכרזת הארץ, מודיעים גורמים בישראל היום כי הם שוקלים לעבור למודל בתשלום. בשלב הראשון, 30 שקל לקורא שהוא יקבל כל חודש. כאילו צריך לשלם לישראל, ישראל היום צריך לשלם כדי שיקרו אותו. 3 דקות לפניו, ניר שרעבי הופמן, גם כן פייסבוקיסט מן השמאל, אומר, ישראל היום במהלך תגובה מהיר ליוזמת הארץ, כל אחד שיקרא את העיתון, יקבל תשלום של שקל לכתבה, עם אפשרות למנוי וכו'. זאת אומרת, הם חשבו על אותו רעיון לא מקורי ביחד. אבגד יבאור רואה אחרי 3 דקות שהוא איחר, והוא אומר בתגובה לניר, אוף. ניר עונה לו, שלך מנוסח יותר טוב. אבגד אומר לו, אתה חשבת על זה קודם. וניר אומר לו, מהירות או איכות, מה יותר חשוב? מה שלא חשוב הוא כנראה עניין המקוריות. אם אצל סמירנוף המקור היה שולי, כאן בכלל אין מקור. זאת אומרת, אם שניהם לא היו יוצרים את זה, מישהו שלישי היה יוצר את זה. אני לא יכול לדמיין לעצמי שכשאלבר קאמי קיבל את פרס נובל לספרות, מישהו אמר, אוף, הוא לקח לי ב3 דקות. כן? כי שם הייתה יצירה, כאן לא. ונשאלת השאלה, האם בכלל כל הממים האלה הם יצירה או יצור? ובאינטואיציה בוער לנו לחשוב שממים הם ייצור ולא יצירה. אנחנו פשוט עושים את זה כמו סרט נע בתהליך שחוזר על עצמו, ולא משהו מהלב, ייחודי, חדשני. זאת האינטואיציה שלנו. אבל, כמו שאמר דוד אבידן מההתחלה, בעתיד המחשבים יהיו אנושיים יותר, אך גם האנשים יהיו מחשביים יותר. זאת אומרת, אנחנו בעצמנו, האנושיות שלנו הפכה להיות למחשבית יותר, וזה תהליך שאם תשימו לב, קורה כל הזמן, אנחנו פחות ופחות מקוריים. בניגוד לאינטואיציה שלנו שמחשביות זה רע, אומר ולטר בנימין, שכל הרצאה על חוסר מקוריות צריכה לדבר גם עליו,
הוא אומר שאנחנו עושים את זה לא טוב, אבל באופן כללי בנימין אומר שיצירה מתמסחרת. למה היא מתמסחרת? כי יש סביבה איזושהי הילה שנובעת ממסורת ואותנטיות. מונליזה המקורית שווה המון כסף. עותק של מונליזה לא שווה כלום. אבל כאן הדגש עבר לעותקים, וברגע שאנחנו מדברים על עותקים ועל חוסר מקוריות, אז היצירה מקבלת את כבודה והופכת להיות עניין יצירתי בחזרה ולא עניין כלכלי. כמובן שאנחנו נשתמש בממים או אנשי מדעי המחשב או אנשי הנדסת תוכנה או רשת רוצים ללמוד את הממים כדי לעשות מהם כסף. אבל זה חוזר, גלגל שחוזר על עצמו. אני רק רוצה להקדיש איזשהו מבט קצר לתופעה של האנשים המחשביים. האם אנחנו יוצרים או יצרנים? הטענה שלי שאנחנו בראש ובראשונה עוצרים. אם תסתכלו על פרופיל פייסבוק של בן אדם, אז פרופיל פייסבוק זה כבר לא איזה אתר או בלוג שהוא אתר טיפה יותר מסודר, הוא אוסף של מייקרו-בלוגינג, של שורה פה, שורה שם, מקסימום פסקה, שמשלבת לייק, כלומר הדברים שאנחנו אוהבים, ושר, הדברים שמתוך סופת השלג אנחנו בוחרים לשתף, ואם מסתכלים על פינטרסט, זה ממש, אנחנו לוקחים את החלקים מהרשת שאנחנו אוהבים ואומרים, זה שלנו. Sharing is owning. מה שאנחנו משתפים זה מה שמגדיר אותנו. אם אני מסתכל על פרופיל פייסבוק של מישהו, אני מסתכל מיהו, מיהו, הוא אוסף כל הדברים שהוא שיתף, וזאת תופעה די מסוכנת. אני, מהשקף הזה, אני רק אצטט את המשפט, יצירה מקורית היא כזו שלא התקבלה מאחרים, ולא הועתקה בהתבסס על עבודתם של אחרים, אומרת ויקיפדיה, שמכריחה כל ערך בה להיות מקורי, אבל מצד שני דורשת ציטוט, מישהו שוויקיפדיה היא יצירה לא מקורית, אף אחד לא יודע מי כתב אותה, כי כתבו אותה הרבה, ומצד שני, כל דבר שהוא בלי ציטוט מוחקים אותו. זאת אומרת, יש כאן איזשהו אבסורד. אני רוצה לומר שיצירה לא מקורית, התחילו אותה באומנות כבר הרבה לפני, אם זה פיקאסו ובראק בקולאז'ים שלהם, שעשו משאפ סטייל נוי אלוש, או מרסל דושן, שפשוט לקח חפץ אחד והעביר אותו להקשר אחר. התוכן הוא החדש, הוא ההקשר. אני רוצה לדבר על יצירה סמי-מקורית שלי בתור דוגמה. זה ספר שכתבתי אותו בפורמט וויקי, כמו ויקיפדיה, אבל תכנים שאני שמתי. אמנם כתבתי אותו וכתוב שאני כתבתי אותו, אבל שם המשוררת שכתבה את ספר השירה הזה הוא צאלה כץ, שהיא משוררת בדויה או אבטרית, שזה גם אלמנט של יצירה לא מקורית, והוא גם יוצא נגד איזשהו מסחור של הדמות של המשורר, כי המשוררת לא קיימת, וגם פרסמתי את הספר הזה בוויקי, זאת אומרת, אם השירים לא מוצאים חן בעיניכם, אתם יכולים להיכנס ולערוך אותם. אני הייתי ראשון בין שווים, אבל כולם שווים, וזאת יצירה משותפת שגם נותנת איזושהי קונטרה למודל המסחרי, אתם מוזמנים לחפש, זה נקרא ארה, סימן שאלה, או ארה, סימן שאלה. ואני רוצה לומר לאיזשהו לסיכום, להביא ציטוט של המשוררת האמריקאית הגדולה, אידית' וורטן, שאמרה שישנן שתי דרכים להפיץ אור, להיות הנר או להיות המראה שמשקפת את האור של הנר, שמחזירה אותו. ואנחנו עוברים באיזשהו מובן, גם בתור תרבות נגד וגם בתור תרבות לא נגד, להיות פחות ופחות הנרות, ויותר המראות שמשקפים אותו. קנת גולדסמית, כפי שאמרתי, הוא הדמות המרכזית בעולם היצירה הלא מקורית, הוא גם אחראי על ארכיון האומנות הגדול ביותר בעולם, שנקרא אובו-ווב, והוא אמר, כתיבה כהנעת שפה ממקום למקום מביעה את הטענה ש-context is a new content, זאת אומרת, פחות חשוב התוכן, יותר חשוב ההקשר שלו, בהיבט הממטי זה משפט מרכזי, והוא אומר לגבי עצמו, פעם הייתי משורר, עכשיו אני מאבד תמלילים. והרעיון הזה של להפוך להיות המכונה שמייצרת את האומנות, זה רעיון שהוא קיים בעולם האומנות כבר לא מעט שנים, אבל ברגע שיש לנו אינטרנט עם המון המון תכנים של אנשים שונים שאנחנו יכולים לאמץ אותם כשלנו, וברגע שאנחנו יכולים להשתמש במחשב, אז אחד האתגרים זה לא לכתוב שירה כמו פעם, אלא לתכנת שירה. והייתי רוצה לסיים את המצגת הזאת בשיר שתכנתתי, שהוא גם פלינדרום,
והוא מדבר על כל הנושא שעליו דיברתי עכשיו, על השגרה שלנו, והוא נקרא שגרה. הרגש שגרה, שגרה כופה הפוך הרגש. כל שגרה כופה להפוך הרגש לך. שגרה כופה הפוך הרגש, הרגש שגרה. תודה. תודה רבה. בבקשה. כן, להתייחס. בהחלט. יש מה שנקרא אפקט תיבת התהודה בפייסבוק, ברשת החברתית בכלל. הוא אפקט נוראי קצת בעיניי. זה באמת אני לא עושה רק את הלייק כי אני אוהב, אלא כי יש לי קודם כל אינטרס לשפר את מעמדי בקבוצה, לשמר את המעמד שלי בקבוצה, וזה גם מקצין עמדות. אפשר היה לראות את זה לפני הבחירות, גם בארצות הברית, גם פה, שהממים הפכו לאיזשהו מצע להתנגשות פוליטית באנשים, וגם מי שהיה מתלבט ובחר בשמאל, פתאום הוא השמיץ את הימין בצורה מאוד מאוד קשה. חלק מהעניין הזה זה רצון של שימור מעמד. ברגע שאני בקבוצת הממיסטים שעושים דברים, ואני עושה דברים יותר קיצוניים, אני יוצר איזושהי קבוצה מיוחדת. אני מרגיש מיוחד, אני מרגיש חלק מקולקטיב. בעיניי בעיה מסוימת, כי אני שוחרר אינדיבידואליות באיזשהו אופן, אבל גם שיתוף. תודה רבה. האינטרנט מגיע לכולנו.